זה עוד דבר נורא מתסכל אותי בתוך המערכת, זה שיש לנו מערכת חינוך עם הרבה מאוד כוונות טובות, אבל הדרך לגיהנום, תראי, הרבה מאוד הורים, מתאמנים, הורים שואלים אותי מה עדיף. שילוב דיפרנציאלי, שזה ילד בכיתה כללית עם סייעת, או כיתה תקשורת, שזה כיתה של אוטיסטים בתוך בית ספר כללי. ואני אומר, אין פתרון אחד שמתאים לכולם. ומה שקורה היום עם כל הרפורמות האחרונות שקרו, זה מוביל לקאוס וכולם מפסידים. אין אחד שמרוויח. למה? יש תלמידים שהפתרון של שילוב דיפרנציאלי מתאים להם יותר מכיתה תקשורת. אבל אין היום כוח אדם, אין היום סייעות. אמנם הילד נמצא עכשיו בכיתה גדולה, אבל מי בא ודואג לכל התיווך? גם חברים שלי שהם היום קולגות בתוך מערכת החינוך, אומרים, אין לנו כלים לבוא ולהתמודד גם עם העומס של כיתות, וגם עם שילובים של תלמידים דיפרנציאליים, ולשם אני נכנס. בעצם אני מגיע לבתי ספר, ואני עורך איזושהי תוכנית משולבת, שנותנת מענה גם לצוות וגם לתלמידים עצמם. כמובן שיש את הליווי שלנו, לכל שאלה והתייעצות, אנחנו כאן.